שלום וברכה. בפרשת השבוע, פרשת חיי שרה, אברהם אבינו שולח את אליעזר, עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו, לך ותביא אישה לבני, אבל לא מכאן, לא מבנות הכנעני אשר אנוכי בקרבו, אלא אל משפחתי, אל בית אבי. ובאמת אליעזר מגיע לארם, לעיר נחור, ושם הוא עומד על עין המים, על המעיין, והוא פונה לאלוקים בבקשה שייתן לו כמה סימנים כדי לדעת את מי לקחת. וכך כתוב: עשה חסד עם אדוני אברהם, הנה אנוכי ניצב על עין המים ובנות אנשי העיר יוצאות לשאוב מים. והיה הנערה אשר אומר אליה תינח חדך ואשתה, ואמרה שתה וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת לעבדך ליצחק, ובה ידע כי עשית חסד עם אדוני. הוא מבקש בקשה שצריך להבין אותה. הוא אומר, נערה שאבקש ממנה לשתות, והיא תאמר גם אתה תשתה וגם גמליך, זוהי הנערה שבאמת ראויה להיות רעייתו של יצחק. בפרשה שלפנינו, כאשר מעמיקים בה, ניתן לראות כמה וכמה תנאים כיצד לבחור בת זוג. מהם התנאים הנדרשים להיות בבת זוג? כאשר אליעזר מבקש, והיה הנערה אשר אומר אליה תינח חדך ואשתה, כלומר יש כאן ביטוי של חסד, האם היא טובת לב, הרי היא טרחה, עמלה, היא שאבה את המים, ואני אבקש, תני לי קצת לשתות. אם היא תאמר, תשתה אתה, וגם לגמליך אשאב, היא הראויה. בעומק הדברים, יש אדם שיש לו טוב לב, אבל אין בו דעת. יש אנשים שמרוב הטוב לב שיש בהם, הם נותנים את כל כולם לאחרים, הם לא יודעים את הגבולות, הם גם לא יודעים כיצד להיות רגיש בחוכמה לצרכים של האדם האחר. יש להם טוב לב, אבל אין להם את החוכמה ואת התבונה איך להיות רגישים למה שמתרחש בליבו של הזולת, ואז יכולים לעשות הרבה טעויות. אליעזר אומר, אני רוצה אחת שהיא לא רק טובת לב, לא רק נאה, כפי שנראה בהמשך שרבקה באמת הייתה יפה תואר, אני רוצה שהיא תהיה גם חכמה, שהיא תבין את הרגישות, מה שמסתתר בליבו של הזולת. וכך באור הדברים, אני אבקש ממנה לשתות. כאשר היא תיתן לי לשתות, הרי אם אין בדעת, באותה שעה היא עלולה או לקחת את שארית המים מהכד לביתה, ונמצא שבני ביתה ישתו מהכד שאני שתיתי ממנו. אולי אני חולה. כתוב בהלכה באמת שאסור לאדם לשתות מהכוס ולתת לחברו שישתה. מדוע? שמא הוא חולה מבלי לדעת ועלול להדביק את חברו. כך כתוב בהלכות דרך ארץ בסעודה. סיבה שנייה שכתובה שם, שמא חברו רגיש ולא מסוגל לשתות מכוס שאחרים שתו ממנה, וכאשר הוא נותן לו לשתות, הוא ישתה מתוך אי נעימות, אבל הוא ישתה מתוך גועל, מתוך תחושה קשה. לכן אסור לאדם לשתות מהכוס ולתת לחברו. כאן אמנם הם לא רואים שאני שותה, אבל מה קורה עם הסיבה השנייה? אולי אני חולה, אולי אני אדביק אותם, והרי היא לא מכירה אותי. אם היא תיקח את הכד לביתה, הרי זה אומר שאין לה מספיק הבנה מבחינה רפואית, מבחינה תרבותית, להתחשב בבני משפחתה. יש אפשרות אחרת, לאחר שישתה מהכד, היא פשוט תרוקן, תשפוך את הכל לקרקע. אבל גם זה לא יפה, זה פוגע בי. אני שתיתי מהכד והיא שופכת את הכל. אבל אם היא מספיק חכמה, היא תמצא פתרון פשוט. היא תאמר שתה, וגם לגמליך אשאב. וכאשר אני שותה ואת היתרה היא משקה על הגמלים, הרי אז אף אחד לא נפגע, ומצד שני היא מרוויחה שבני ביתה לא שותים ממה שאני שתיתי. ובאמת בהמשך כתוב, ויהיו טרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת אשר יולדה לבתואל בן מלכה אשת נחור אחי אברהם, וחדה על שכמה. והנערה טובת מראה מאוד, וכו'. וירוץ העבד לקראתה, לאחר שהיא כבר שואבת מים, ויאמר, הגמיעיני נא מעט מים מקדך, ותאמר שתי אדוני,
ותמהר ותורד כדה על ידיו ותשקהו. היא אפילו לא מעבירה על הידיים שלו, היא אוחזת שיהיה לו הרבה יותר קל, תשתה. ותחל להשקוטו ותאמר, גם לגמליך אשאב, עד אם כילו לשתות. ותמהר, ותאר כדה אל השוקת, ותר עוץ עוד אל הבאר לשאוב, ותשאב לכל גמליו. והאיש משתעלה, מחריש. הוא עומד, מתבונן, והוא פשוט מתפעל. הוא התפעל מהחוכמה היתרה שלה הרבה יותר ממה שהוא חשב. הוא אמר שאני אבקש לשתות, והיא תאמר גם לגמליך אשקה, כלומר את יתרת המים שבקד היא תשקה לאחרים כדי שאני ארגיש שלא בנוח, כדי שאני לא ארגיש שלא בנוח. ובאמת בהמשך כתוב, והיו יותר עם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת אשר יולדה לבטואל בן מלכה אשת נחור אחי אברהם וחדה על שכמה. והנערה טובת מראה מאוד, בתולה ואיש לא ידעה, ותרד העינה ותמלא חדה ותעל. וירוץ העבד לקראתה, ויאמר הגמיעיני נא מעט מים מקדך. ותאמר שתי אדוני, ותמהר ותורד כדה על ידה ותשכם. ותחל להשקותו, ותאמר גם לגמליך אשאב, עד אם כילו לשתות, וכך היא באמת עושה. והאיש משתעל המחריש, הוא עומד מופתע ונדהם, הוא רואה שהיא חכמה הרבה יותר מכפי שהוא ביקש אפילו. הוא אמר, והיה הנערה, אשר אומר אליה, תינה חדך ואשתה, תני לי לשתות, ומה היא תאמר? שתי אדוני, וגם לגמליך אשקה, כך הוא ביקש, שאת היתרה היא תיתן לגמלים. והנה מה היא עושה? היא אומרת לו, אל תחשוב שאני משקה את הגמלים רק כדי שלא תיעלב, כי אני לא משקה את הגמלים רק ביתרה שנשארה בקד, אלא אני גם אשאב להם עד אם כילו לשתות. ובאמת היא רצה הלוך ושוב, חוזרת ושואבת, והם שותים ושותים. כלומר, תבין, אני עושה את זה מכיוון שאני באמת רוצה שהגמלים שלך ישתו, ולא רק כדי שאתה לא תיעלב. הוא רואה את עומק החשיבה שלה, היא צועדת כמה צעדים קדימה, היא רגישה לזולת, אבל היא גם חכמה. אז היא גם נאה בחיצוניותה, גם בעלת חסד, יש לה טוב לב, מתחשבת בכולם, והיא גם פיקחית וחכמה כדי לדעת איך לנהל את הדברים באופן שכולם ירגישו טוב, והיא יודעת לחשוב כמה צעדים קדימה. הוא באמת פוגש את הוריה, חוזר, היא מגיעה ליצחק, אבל יצחק עדיין חושש. מה עם היראת שמיים שלה? נכון, בבן אדם לחברו היא בסדר, אבל בינה לבין הבורא, על כך עדיין אין הוכחות, הוא שמע את כל הסיפור, אבל מה עם החלק הזה? לכן באמת כתוב בהמשך, ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויהביה. כלומר, הוא לא נשא אותה מיד לאישה. בזמנם היו אוהלים, כמו שכתוב למשל ביעקב, שהיה אוהל לרחל ואוהל ללאה. גם לשרה היה אוהל משלה. יצחק לא נשא אותה מיד לאישה והביא אותה לאוהל שלו. הוא נתן לה את האוהל של אמו, של שרה. תגורי כאן, תישארי, נכיר אותך טוב יותר. אבל הוא רואה שמעשיה מתוקנים כמו מעשיה של שרה. כך מתרגם כאן בתרגום האונקלוס, אני אומר את הדברים בעברית, וראה, והנה מתוקנים מעשיה כמעשה שרה אמו. זה מה שכתוב ויביאה יצחק האוהלה, שרה אמו. אז הוא לקח אותה לאישה. כלומר, כאשר יש את השילוב של כל הנתונים הנפלאים האלה, של טוב לב, חוכמה, פיקחות, כשהוא יושב ומשוחח איתה, הוא מרגיש שהיא מדברת ברמה, היא יודעת להתבונן בכל דבר כראוי. יש לה מראה שנוח בעיניו, היא מוצאת חן בעיניו, ויש לה גם יראת שמיים. היא גם מתוקנת במעשים שלה בינה לבין האלוקים. אז אומר יצחק, יש לה את כל התנאים, איתה אני רוצה להתחתן. וכך מהפרשה הזו ניתן להפיק לימוד לדורות עולם כיצד בוחרים בת זוג. נאחל לכל הבחורים בעם ישראל, לכל הבחורות בעם ישראל, שיזכו בקרוב להקים בתים נאמנים. תודה רבה לכולם ושבת שלום.